מה נחשבת נהיגה בשכרות, ומה עליכם לדעת אם נתפסתם נוהגים בשכרות? מי שיחשב שיכור הוא אדם שנתפס כשבדמו 50 מיליגרם אלכוהול ביחס ל-100 מיליליטר דם, או לחילופין 240 מיקרוגרם אלכוהול ביחס לליטר של אוויר נשוף שנמצאו בבדיקת נשיפה. אם עצרה אתכם ניידת משטרה, תאלצו לעבור שלושה שלבים. בדיקת נשיפון, זוהי בדיקה ראשונית שתהווה אינדיקציה האם אתם חשודים או לא. במידה ונכשלתם בבדיקה, תעוקבו לברור. השלב השני יהיה בדיקת המאפיינים. זוהי בדיקה פיזית בת שלושה שלבים, שנותנת לשוטר אינדיקציה על מצבו של הנהג וכשירותו לנהיגה באותו רגע. השלב השלישי הוא בדיקת הינשוף, הבדיקה שתקבע האם תואשמו בנהיגה בשכרות. אם נעצרתם או נתפסתם נוהגים בשכרות, אני ממליצה לכם לסרב לבדיקת המאפיינים, כי בדיקת המאפיינים לעולם לא תעמוד לטובתכם, אלא אך ורק יכולה להזיק לכם.